לא. יפה מאוד. טוב, השבוע הזה נשאר לנו שתי פרשיות כדי לסיים את חומש שמות, וברוך השם, פעמיים כי טוב, גם ויקל, גם פיקודי. אז פותחים בפרשת ויקל, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. אז הזוהר ויקל קופצה לגבי עמוד ב' כותב שהיה חטא העגל, היה חטא קשה מנסוע, הרס הרבה מאוד בעולמות העליונים, והרס הרבה מאוד במדרגות בתחתונים בעם ישראל, שלפני חטא העגל היינו כולנו כמעט כמו רבנו הארי, יודעים, בעלי רוח הקודש, בעלי מידות, שוחים ברוח הקודש, מבינים את התורה בעומק הרבה יותר גבוה, אבל מה נעשה שבאמונות הרבים הערב רב הערורים שעד היום מחטיאים אותנו, אז עוד מעט היום שלהם יגיע, והם עשו את העגל, ויעש העם, אומר הזוהר, כל מקום שכתוב העם זה הערב רב, עשו את העגל, וכשעשו את העגל הזה, והעגל הזה היה שואג, והיה אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, משה רבנו כשירד מההר, כותב הזוהר חדש, שהוא דיבר עם העגל, שאל אותו מי עשה אותך, איך עשו אותך, והעגל היה מדבר למה היה שם את הטס של זהב של מיכה על אשור, ולכן יצא, ויצא העגל הזה יצא בדמות שור. אבל זה תקושיה עצומה, למה? למה כל אחד כתוב, אהרון רצה להרוויח קצת זמן, אמר פרקו נז מהזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. והיה שם המון זהב, הוציאו ממצרים, עשו אותה כמצולה שאין בדגים, כמצודה שאין בדגן, דף ת' מסכת ברכות. אז אם היה כל כך הרבה זהב, לא היה צריך לצאת עגל, היה צריך לצאת דינוזאור. היה דינוזאור אקס. איך יצא רק עגל? אלא מה? העסקנים לקחו להם את הקומיסיון. ככה זה עובד. אתה רואה ראשי ישיבות, תשים לך שם לאמריקה להביא כספים. ומה? חצי הולך למי של הנהג שלהם, שלוקח אותם לכל הכתובות של העשירים. אחר כך תוריד את המטוס, תוריד את המלון, תוריד את הזה, תוריד את הזה, והוא מה הוא עובד חינם, אז הוא גם ייקח לעצמו 49%, אז נשאר לו 51% מאחרי כל הכיזוזים, כמה כבר נשאר לישיבה? אז זה המעיה, זה למה שנהיה. עכשיו להבדיל, פה זה בקדושה, זה בתומעה, אלה פה לקחו מהתומעה. אבל סוף סוף אתה רואה שאם אתה רוצה להביא צדקה הכי טוב, ישר תביא את הצדקה למקור שלה. פה מזל שעוד לקחו את הקומיסיון שיצא עגל ולא דינוזאור. זה מזל שזה מה שיצא, ואם היה יוצא דינוזאור, לא יודע אם בכלל היינו יכולים איכשהו להתמודד. בכלל שואל הזוהר למה העגל, אז אחד יצא העגל בגלל מיכה שלקח את הטס על אשור שזרק משה רבנו לים, ומשה רבנו הציל אותו, וכולכם מכירים את המדרש הזה, אז חבל על הזמן. וזה הטעם למה יצא שור. טעם שני, הערב רב ידעו שעם ישראל לא טיפשים, הם לא יעבדו עבודה זרה. הם ראו עכשיו אותות ומופתים, דם צפרדע הכלים הרוב, ראו שפתח את הים, ראתה שפחה על הים שלא ראה הנביא חזקאל בן בוזי הכהן, שנפתחו לו ארובות השמיים והראה את השם, הם לא יעבדו בקלות את העגל, אלא אם כן יטעו אותם שזה הקדוש ברוך הוא חס ושלום. אז מה עשו הערב רב? אמרו בוא נעשה אותו בדמות שאחד מהדמויות שבמרכבה של הבורא ברוך הוא. להקדוש ברוך הוא יש במרכבה ארבע דמויות, רכב אלוהים ריבותיים, אלפי שנען, כותב הזוהר בראשית דף י"ט, שנען זה ראשי תיבות, שור, נשר, אריה, ונון סופית זה אדם. למה אדם? כי אומרת הגמרא במסכת חגיגה ט"ז עמוד א', האדם הוא היחיד זקוף בטבע. הוא היחיד שעומד, גם האורן גוטן, למרות שהוא הכי כאילו דומה לבן אדם, זה הקוף שדומה לבן אדם, עדיין הוא לא מצליח ללכת זקוף. אלא מי היחיד שזקוף בטבע? זה האדם, שהקדוש ברוך הוא עשה אותו זקוף. אז אם זה ככה, באו הערב רב ואמרו בוא נבחר דמות אחד מהדמויות שבמרכבה ונגיד לעם ישראל שכל פעם הקדוש ברוך הוא מתלבש בדמות אחרת ויורד לעולם. פעם מתלבש בדמות אדם, פעם מתלבש בדמות שור, פעם מתלבש בדמות אריה ופעם בנשר. הפעם בא בדמות של שור. לכן הם עשו הערב רב את העגל, את הפסל הזה בדמות עגל, שזה שור אוכל עשב, ואז אמרו לעם ישראל, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. הנה זה האלוהים שלכם.
אמרו, מה פתאום זה עגל? אמרו, הנה, תראו שהוא יגיד אפילו, בעל דין כמאה, הודעת בעל דין כמאה דין דמיה. הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי אתך מארץ מצרים, העגל מדבר. ומכאן הצליחו הערב רב להטעות את עם ישראל, והם היו מבולבלים וחשבו, הנה, אז כנראה שהקדוש ברוך הוא זהו. ושכחו את הדיברה הראשונה שאמרה, לא תעשה לך פסל וכל תמונה בשמיים ממעל, מתחת לארץ, בימים, בנערות, בנחלים, חס ושלום לעשות איזה פסל. עשו את הפסל ושכחו. יש מחלוקת במדרש מתי הערב רב חשבו לעשות את העגל. יש מי שאומרים ברגע שמשה התמהמה לרדת מההר, אמרו קום, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היד לו. יש מי שאומר לא, ברגע שמשה רבנו הסתובב לעלות להר, הם כבר חשבו לעשות את העגל. ורבי מאיר אומר במדרש, אומרים בפה נעשה ונשמע וליבם לעגל. עוד מההתחלה היה הלב שלהם נודה לפורענות. ומה זה עגל? פסל. אתה מאמין שהפסל הזה עשה את השמיים? היום אין לנו הבנה. מישהו יש לו איזה היגיון ללכת לעבוד עבודה זרה? היום עבודה זרה פשטה את הרגל. מישהו יש לו איזה חשק ללכת להיכנס לאיזה כנסייה? מה יש להם שם? גורניש, טרח, רע. כל שכן במסגדים שלהם שמורידים את הנעליים בכניסה. מה יש להם שם? מישהו חושב שיש שם איזה עבודה זרה? רק היום אנחנו לא מסוגלים להבין את זה. הגמרא ביומא סמ"ט אומרת שאנשי כנסת הגדולה ביטלו את החשק לעבוד עבודה זרה. פעם אומרת הגמרא בסנהדרין ק"ב שאדם היה מרים את השוליים של הגלימה שלו ורץ לעבוד עבודה זרה. כמו שמנשה בא לרב אשה בחלום. אמר רב אשה, למחר נדבר בחברנו מנשה. בא אליו בחלום. היה לו פרק בנביא, היה מלמד אותם פרק בנביא כל יום. אז הגיעו לפרק של מנשה, לא הניח עבודה זרה שלו עבד, כל תלם, כל גבעה, כל עץ רענן, שם שמה עבודה זרה והשתחווה. אז רב אשה, הוא היה ראש ישיבה, הוא היה מעביר השיעור, אמר להם, למחר נדבר בחברנו מנשה. סגר, בא אליו מנשה בחלום, אמר לו, אנא חברה או חברה דאבוך, אני חבר שלך או חבר של אבא שלך, שאתה אומר נדבר בחברנו מנשה. אני הייתי בטוח שהמושג הזה, חבר שלך או של אבא שלך, זה משהו של הדור הזה. כנראה שזה עוד מתקופת הגמרא. אנא חברה או חברה דאבוך, מאיך, מאיפה בוצעים על הפת? אמר לו, לא יודע. אמר לו, מאיפה בוצעים על הפת? אתה לא יודע ואתה קורא לי חברנו? אתה איפה אני יושב ואיפה אתה יושב בתורה, אתה קורא לי חברנו? אמר לו, איזה מה, אתה כזה חכם. אז נעמה הלכת לעבוד עבודה זרה, שאין בה ממש. כלום, עץ ואבן אשר לא יריחן ולא ישמעון, לא ידברון ולא ישעון. למה הלכת לעבוד עבודה זרה? אמר לו, אם היית בתקופה שלי, את השוליים של הגלימה שלך היית מרים ורץ לעבוד עבודה זרה. מה זה קל? קל בעיניכם? עבודה זרה, אז אדם היה מתהווה לעבודה זרה כמו היום מתהווה לבחורה. ככה אותו יצר הרע שיש היום לעריות היה לעבודה זרה. אתה רואה שכל הזמן התורה אומרת, הנה קריאת שמע פעמיים באהבה קוראים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, אבל לפני זה כתוב, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים. מי זה אהבה אמינה לעבוד אלוהים אחרים? אין כאלוהינו, אין כעדיננו, אין כמלכנו. יש איזה אהבה אמינה ללך לעבוד להשתחבות לפסל ועץ? אין אהבה אמינה. היום אין אהבה אמינה. אבל לפני שחזל קלעו את היצר הרע של עבודה זרה ביומה סמכתת, והכניסו אותו לתוך עופרת, שפורפרת מעופרת, וסתמו אותו, וסימו את עיניו, לפני זה אדם היה מאוד מתאווה לעבודה זרה. עכשיו כשהוא ייפטר מהעולם ויגיע אחרי 120 לשמיים, הוא לא יבין בעצמו איך הוא בכלל עבר עבירות של עריות. כמו היום, אין לך אהבה אמינה בכלל לעבוד עבודה זרה? דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ככה בדיוק יהיה לך, איך יכולתי לעשות שטויות כאלה? איך הלכתי לעבור עריות? הרמב״ם קורא לתאוות העריות שיגעון, טירוף. אתה לא מבין בכלל מה אתה עושה. למה, למה? ראית חתול ברחוב, יש לך חשק להרים אותו, לתת לו נשיקה לחתול ברחוב? מי יש לו חשק כזה? מי שיש לו חשק כזה, באים האנשים עם החלוקים הלבנים, לוקחים אותו לאברבנל. שם לוקחים אותו למוסד סגור. בתל אביב מנשקים כן? משה, איך אתה יודע? אתה שם, זה סכנה להתחפש לחתול אז. אמרו לי. זהו. מה, אתה יודע, בפורים ראיתי איזה... זוג חרדים, God forbid, זוג חרדים התחפשו לאדם בחווה והביאו נחש אמיתי עליהם, כזה גודל, עליה ועליו, הנחש.
עכשיו הוא לא ארסי, כי אם הוא היה ארסי הם לא היו מביאים אותו עליהם. אבל לאן הגעתם? לאדם וחווה? עוד קודם החטא. התחפשו לאדם וחווה. לא תל אביב, פה ירושלים, סנהדריה, איזה תל אביב אתה. אתה תל אביב. אתה מבין לאן הגענו, איזה דור, דור, דור דעה. אז עכשיו יצא, זה הטעם, זה הטעם, נורא והיום. אתה מבין מה יש לנו, איזה אנשים מתחפשים. לא מבין איך נשים מסוגלות לשים פאות בכל השנה, היא מפחדת מפאה, כי אסור פאה, והרב עובדיה צעק על זה, וגם יש לו תשובה על זה, ויביע עומר חלק קי סימני בבן העזר. צעקו, ובפורים הן הולכות לחיים פאות, כאילו זה מותר. למה? בגלל שזה פורים, אז זה מותר ללכת עם פאה? מה גם הנשים? אז על מה אני מדבר? על הגברים שהלכו עם פאה? אגב, אתה צועק על זה. אז אתה רואה, אני לא מבין, ופתאום אתה רואה חרדי עם ג'ינס. אז מה, זה פורים? הרי מה, למה אתה מתחפש? למה שהנפש שלך מתאווה להיות. למה דווקא התחפשת ל... ל, ל, ל אני יודע מה, לאיזה ארס עם ג'ינס וחולצה צמודה, למה את התחפשת עם הפאה הזאת? למה? כי זה מה שבאמת בתוך נבחי נפשך זה מה שאת מתאווה לו. למה לא, למה לא התחפשת לאביגדור ליברמן לדוגמה? למה? כי אתה לא, אין לך שום דבר איתו, אתה לא רוצה אותו להתחפש אליו. אדם מתחפש למה שהוא מתאווה להיות. אז אתה רואה מה שהולך ברחובות, לפני דור, שלוש דורות, ארבע, לא היית רואה את הדברים האלה ברחובות. בעולם החרדי זה היה חמור מאוד. היום כבר הכל פרוץ עומד על המרובה והכל מותר. על כל פנים זוהר והיה כן קופצה לקבעה ועמוד בית. הזוהר כותב שמה כשעשו את העגל, אז מלאך המוות ירד והתחיל לרקד בין אנשים. עכשיו לכאורה זה תימה עצומה, כי הרי אנשים לא עשו את העגל. מי עשה את העגל? רק הגברים. הטור כותב בסימן תף י' ז' שהגברים, מביא את רבי אליעזר הגדול, פרקי רבי אליעזר, פרק ממגימל. הוא כותב שם פרק ממגימל, ממדלת, תלוי בדפוסים שיש לכם. אז הוא מביא שמה שהיו הנשים לא רוצות לעבוד את העגל, ולכן ניתן להם מתנה ראשי חודשים. פסח ניתן בזכות אברהם אבינו, מהר, שלוש עם כמחסולת לושי ועשי עוגות. איזה עוגות? רש"י כותב מצות היה. אז פסח קיבלנו בזכות אברהם, שבועות בזכות יצחק, וכל השופר חזק מאוד, האלוהים ידבר, משה ידבר, האלוהים יעננו בכל. איזה שופר? אילו של יצחק. ויעקב, בזכותו קיבלנו סוכות, שנאמר לו מקנהו, עשה סוכות. 12 ראשי חודשים, כנגד 12 השבטים. ראובן, שמעון, לוי, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, וחודש מעובר כנגד דינה. אז הנה יש לנו 12 חודשים. היה צריך כל ראש חודש שיהיה ביטול מלאכה לעם. הגמרא אומרת בשבת יהודה א', אין ביטול מלאכה בראש חודש. הולכים לעבודה, אוכלים, שותים, נוסעים, נוהגים, הכל אותו דבר. הרב חידה כותב בברכי יוסף שמה, בתף יוטט אני חושב הוא מביא את זה בברכי יוסף, שאין גיהינם ביום ראש חודש. שבת אין גיהינם. יום טוב יש גיהינם. ראש חודש אין גיהינם. שואל הרב חידה ולמה, הוא אומר ראש חודש התקדש עוד מששת ימי בראשית והיו למועדים ולשנים ולימים ולזמנים, כותב שם הפסוק שבתות וראשי חודשים באו מששת ימי בראשית, ימים טובים התחדשו בגלל הניסים שנעשו באותו יום, ולכן כיוון שהימים של ראש חודש ושבת הם מששת ימי בראשית הקדושה שלהם, אין בראש חודש ובשבת גיהנום בכלל לא פועל. הגברים עשו את העגל, לקח מהם את הראשי חודשים, נתן לנו עכשיו עוד פעם לעבוד בראש חודש. פעם, לפני העגל, ראש חודש היה כמו שבת. לא עושים מלאכה, ככה זה היה צריך להיות. אחרי שהגברים עשו את העגל, לקח מהם את הראשי חודשים, הביא את זה לנשים. לכן רבנו יוסף חיים כותב בהלכות בן איש חי, שנה שנייה פרשת ויקרא עוד ד', שראש חודש טוב לנשים לא לעשות מלאכה. יש כאלה כל החודש היא לא עושה מלאכה. אבל זה ראש חודש טוב לה שהיא לא תעשה מלאכה. איפה הנשים של הדור הקודם, איזה חרוצות היו, איזה חרוצות. קמות, הולכות, מסדרות, מעמידות, היום עד שהיא זזת פרימדונה. אבל אז היו נשים אסליות. עזרעין, אדה. יופי, משה. ברוך השם, אתה יודע. אז פעם היו נשים אחרות, אז גם היו תלמידי חכמים אחרים. למה? רבנים אחרים גם היו, כי הוא היה יכול להיות כולו שקוע בלימוד, ולא היה צריך לעזור בבית. היום היא רוצה הבעל שלה יעזור לה בבית. אז אין בעיה, אתה לא יכול להיות בול עץ גם לשבת, אתה צריך לתת יד, אבל יש גם לתת יד וגם להיות עוד אישה בבית. אל תהיה אשת אשתך. המכה הכי גדולה שבן אדם רוצה להישאר עם הארץ, הנה סגולה. בבקשה, אתן לכם סגולה להיות עם הארץ. תהיה בבית. אתה רוצה להיות עם הארץ? תישאר בבית.
למה? כל היום מריבות עם האישה, כל היום קשקושים עם הילדים, כל היום תעשה, תסדר, תנקה, תעזר, אז תישאר בבית ותראה איך אתה נשאר עם הארץ. עוד שנה ועוד, ועוד יום ועוד יום ועוד יום, ובסוף אתה כל התורה שלך שהוא שוכח אותה. לעולם יהיה ביתך בדוועד לחכמים, שם הבית שלך יהיה בבית המדרש. החכמים היו עוזבים את הנשים שלהם ונמצאים בבית מדרש. אני לא מדבר על רבי שמעון שעזב 13 שנה למערה, כי הוא היה רדוף על ידי המלכות, כמו שמוכח מהגמרא שבת למד ג'. אבל אני מדבר על רבי עקיבא בן יוסף שעזב את אשתו 24 שנה בשביל ללכת ללמוד תורה וללמד תורה ולהרביץ תורה. אז יצא רבי עקיבא בן יוסף שמשה רבנו רואה אותו, מקבל עליו חלישות הדעת, בגמרא במסכת מנחות בדף כ"ט, במסכת שבת פ"ט. על מה זכה? על זה שהיו עוזבים את הבית, עוזבים, ואנשים היו מטפלות בילדים. היום אתה רואה, הגבר הפך לאישה והאישה הפכה להיות גבר. יש מקומות שהאישה רק עובדת, הגבר לא עובד, אז היא כבר תופסת עליו. אתם יודעים איזה בעיות בשלום בית יש? היא עובדת בהייטק, עובדת מזכירה, עובדת זה. זה גם שאלה, מי תרח לעבוד עם גברים? עובדת, ואז מה שקורה, היא מביאה מזכורות הביתה, וזה היא רואה אותו, בא מהכולל בקושי, היא לא מבינה את המעלה. יש פה מעלה, הוא דואג לעולם הבא, את דואגת לעולם הזה. אז כמובן שיש מצווה שהגבר גם יעזור בפרנסה, אתה אומר את זה בכתובה, ואנה אזון והפרנס יתכי בסיעתא דשמיא, על מה אתה סומך שהיא רק מפרנסת ואתה לא מפרנס? אז שהיא תכתוב לך כתובה, אנה אזון והפרנס יתכי בסיעתא דשמיא. אלא מאי, צריך גם זה, צריך גם זה, צריך לעשות הכל בחוכמה, אבל לרומם את התורה כל הזמן. אם האישה לא תבין מה זה תורה, מה זה, אם הילדים לא יבינו מה זה תורה, אם לא תרומם את זה, אתה בבית שלך, על השולחן שבת שלך, תספר סיפורי צדיקים, ותראה להם כמה הצדיקים היו חיים בעוני, היו מסתפקים במועט, כמה זה חשוב תורה. כל החיים שלנו אנחנו צריכים לאכול תורה, לישון תורה, לקום תורה, לחשוב תורה. היא חיינו ואורך ימינו. אם לא תרומם את זה, אז ברור שהיא תסתכל עליו כמו איזה שנורר שהולך ב-804, מה שנקרא. זה מה שהיא תסתכל עליו, הולך ב-8 מהבית, עושה כלום וחוזר ב-4. אלא מה? ברגע שהוא ירומם את התורה בעיניה, והיא תבין, אז יזכה שיהיה לו שלום בית אמיתי. צריך על זה תפילות. בכל מקרה, אנשים קיבלו את הראש חודש בשביל להם שיהיה להם יום פגרה, כך כותב רבנו יוסף חיים פרשת ויקרא שנה שנייה בבן איש חי. אומר יהיה להם יום פגרה, תלך לארומה, תקנה לעצמה איזה עוגה טובה. יש לכם עוגות שמה? רמי, יש עוגות? תרמיסו, יש לכם תרמיסו? תביא איזה עוגה ככה תרמיסו, תשבי, תתפנקי, מותר לה בראש חודש. אז עוד הפעם, למה? כי היא לא עשתה את העגל. אז מה זה כותב הזוהר ויקל קופצה דקבב עמוד ב' שכשעשו את העגל ירד מלאך המוות ליד אנשים? הם לא עשו את העגל, למה שיבוא עליהם המלאך המוות? שילך אצל הגברים. זה הקושייה של הזוהר. זה הקושייה על הזוהר. אלא מאי אומר, כיוון שחווה חטאה בחטא הנחש הקדמוני, התעורר הקטרוג של החטא הראשון, ועוד הפעם בא המלאך המוות ליד אנשים. הם לא עשו את העגל, אבל בגלל שחווה נתנה לאדם הראשון לאכול מהעץ הדעת, מחלוקת בגמרא בברכות דף מ' במסכת סנהדרין דף עין, מה היה עץ הדעת, והיא נתנה לו לאכול, בא מלאך המוות ירד. מיד ראה משה רבנו, היה לו עיניים רוחניות. ראה משה רבנו את מלאך המוות, אמר אם עכשיו הגברים יסתכלו על הנשים כשמלאך המוות עומד בתוכם, אותו רגע נחתם עליהם גזר דין, על הגברים האלה ועל הנשים האלה שיסתכלו עליהם. מה עשה משה רבנו? הפריד נשים מגברים ויקל, הנה זה הפרשה שלנו, ויקל משה את כל העדת בני ישראל. הוא לקח את הגברים אליו ואמר לכל הגברים לבוא לצד השני להיפרד ממלאך המוות. למה? כי אם מלאך המוות מסתכלים על בחורה כשמלאך המוות נמצא שמה, באותו רגע נחתם הגזר דין שלהם בשמיים. איפה הראיה? שבוע הבא. שבוע הבא זה ראש חודש ניסן. נהגו בכל חודש ניסן לא ללכת לקברות. זה לא חובה, זה לא איסור. זה מנהג, מנהג ישראל תורה, ואל תיטוש תורת אמך, אבל אין כאן איסור. בן אדם עכשיו שואל אותי, הוא בא מאמריקה, והוא עכשיו הגיע מאמריקה באמצע ראש חודש ניסן, והוא רוצה ללכת, זה בדיוק היום הפטירה של אבא שלו, מה אסור לו? אין איסור, זה לא אסור מעיקר ההלכה, אבל זה מנהג טוב. למה? כיוון שראש חודש ניסן, כל חודש ניסן יצא כולו בקדושה וטהרה. איפה הראיה? אתה רואה, לא נופלים על אפיים כל חודש ניסן, לא אומרים תחנון כל חודש ניסן, לא אומרים תיקון רחל כל חודש ניסן, לא אומרים צדקת רע כל חודש ניסן, לא עולים לבתי קברות, המנהג
לא לעלות כדי לא לעורר את הבכי של חודש בחודש ניסן. יש כל מיני מנהגים של שמחה בחודש ניסן, כי יצא כל החודש בשמחה, כמו שכותב הטור בסימן תף חפתת. אז אם זה ככה, אז זה מנהג טוב לא לעלות לבית קברות. אז מה היו עושים כל אלה שיש להם יור צדים כל חודש ניסן? באים כולם ערב ראש חודש ניסן. זה יום רביעי הבא. ועכשיו, אם באים לשם כל מיני חילונים, או אנשים שלא שומרים תורה ומצוות, מסכנים, השם יחזיר אותם בתשובה, והם מגיעים לשם, והם מגיעות חצופות וחשופות, ועכשיו אתה בבית קברות, בית קברות זה המקום המושב של המלאך המוות. הוא זה המקום שלו, הבית שלו, בית הקברות. עכשיו, מלאך המוות נמצא שם, ויעמוד מישהו בבית קברות ויסתכל על אישה כשמלאך המוות נמצא שם, באותו רגע הדין של שתיהם נחתם בשמיים. זה מה שמשה רבנו עשה. הרי למה ויקל משה את כל עדת בני ישראל? למה הוא הפריד אותם? הזוהר ויקל, קופצה דקווה ועמוד ב', תפתחו. הוא כותב שמשה רבנו ראה את מלאך המוות עובד ליד אנשים, בגלל חטא העגל שהתעורר הקטרוג של חטא חווה. אז משה רצה להפריד גברים בנשים, אז הוא לקח את כל, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, הפריד אותם שהם לא הסתכלו על הנשים. הגמרא אומרת על זה שסוריאל, השר, אמר את זה לרבי ישמעאל, דף נון א', מסכת ברכות, אמר לו, אוי ואבוי שאתה חוזר מהאנשים ואני יוצא לקראתם חרבי שלופה בידי ויש לי רשות לעשות מה שאני רוצה, לגזור דינים על מי שאני רוצה. אפילו לא לגזר עליו למות. אבל הוא הלך, מי אמר לך ללכת לשם ויש שם פריצות? ואתה מכיר את עצמך שאתה אדם חלש אופי, לא יכול להרים את הראש. ובכלל מי יכול להגיד לעצמו שהוא לא יסתכל? הוא אומר, הוא לא יסתכל, אפילו דוד המלך אמר, תביא אותי לניסיון כדי שיגידו אלוהי דוד. אמר דוד המלך, למה אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב ולא אומרים אלוהי דוד? אמר הקדוש ברוך הוא, אותם ניסיתי, אותך לא ניסיתי. אמר לו, אז תנסה. אמר לו, אני אנסה אותך בדבר ערווה. מיד היה הולך ומקיים את המצווה עם נשותיו, וברכה ממנו הלכה שאמר רבי יוחנן בנון בית עמוד בית מסכת סוכה, מרעיבו שבע מסביעו רעב. ואז בת שבע שם התרחצה, והמלאך המוות הצליח עליו, והוא לא חטא. הגמרא אומר דף נון וב מסכת שבת 16 שורות מלמעלה. כל אומר דוד המלך חטא אינו אלא טועה. הוא לא חטא, מגורשת הייתה ושלא הייתה, מששת ימי בראשית הייתה. ואף על פי כן הגמרא מספרת לנו שבגלל הסיפור הזה שהיה, אז דוד המלך הפסיד, לא נכנס 7 שנים, כך כותב רבנו ארי, תפתחו שער הגלגולים הקדמה כף ב', תפתחו גם כן זוהר חדש דף למד ב'. 7 שנים לא נכנס לגן עדן. על מה? על הריח של חטא. למה לא אומרים כל האומר משה חטא אינו אלא טועה? כל האומר יעקב אבינו חטא אינו, אומרים כל האומר דוד. למה? כי היה נראה שהיה שם חטא. מי שקורא את הפסוקים בלי לפתוח את הגמרא, רואה שהוא חטא. אומר חטא חס ושלום. ובאמת לא חטא. אבל על הרשימו הזה דקדק איתו הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת יבמות קוף חפה לב, סביביו נסערה מאוד, מדקדק עם החסידים כחוט השערה, דקדק איתו הקדוש ברוך הוא, ולא הכניס אותו לגן עדן 7 שנים עד ששלמה בנו בנה את בית המקדש. ואז בעבור דוד עבדיך, אל תשב פני משיחיך, ופתחו לו את שערי גן עדן. אז תבין איזה מעלה הייתה לו. בקיצור, אז עכשיו, מה השאלות האלה? נו. כתוב שמה גם וגם. כן, תפתח זה בזוהר הזה, ויקל קופצה לקבב. כתוב שמה, בבית קברות, כן. לא, אז כתוב שמה שהן מחוזרות מן המת. מי זה המת? המת שקברו אותו עכשיו או המת שהיא ביקרה אותו עכשיו? אתה אומר את זה. אז אני אומר. שמה? שחזרה מהמת. מה זה המת? שקברו אותו עכשיו או שהיא רק ביקרה אותו? תמיד הוא מת. אז גם וגם. אז צריך להיזהר. יש אומרים רק אם היו 7 נשים ולא רק 10. ויש אומרים רק אם היה 10 נשים. ב7 מותר בגוף להסתכל, אבל אסור. לא שיסתכל. אסור להסתכל אף פעם. אבל לא ינזק אם יסתכל בגוף. ויש אומרים 10, יש סכנה בפנים. ויש אומרים רק שהן חוזרות ולא באות. בקיצור, מלא חילוקים, הבאתי את זה בשוט שלי. ולהלכה שומר נפשו ירחק. אם אתה יודע על עצמך שאתה ככה, אז תעלה יום אחרי, בראש חודש. אין איסור. ביומיים אחרי, או יומיים לפני, או יום לפני, כדי לקיים את דברי המנהג שלא עולים לבית קברות. אבל סכנת נפשות, מה אתה רוצה את זה? ועוד, אם כבר הגיע, והגיע לשם איזה אחת אשת פוטיפר שמחפשת קורבנות, שלוחת הסמך מם. עכשיו מה אתה תעשה? מה אתה תעשה? אמר לו המלאך, תגיד את הפסוק, יגער אדוני בך השטן ויגער אדוני בך הבוחר בירושלים, הלא זה, עוד מוצל מאש.
יגיד את הפסוק הזה לכתחילה שלוש פעמים כל דברי חכמים משולשים, כמו שאומרים, מגל היום, כן, מגל היום, שבת היום, כן, שבת היום, כל דברי חכמים משולשים, זה הטעם למה אומרים שלוש פעמים כל נדרי וכונמי, שלוש פעמים עושים את זה, כי דברי חכמים משולשים, ואז יגיד את הפסוק הזה שלוש פעמים ויועיל לו קצת. לא, על כל אישה שלוש פעמים. איזה 30,000, איך אתה רואה 30,000 נשים בן פורת יוסף עליך? אז זה הטעם, כמה צריך להיזהר שלא יהיה חלילה איזשהו תקלה שם בבית כברות. ומילאת בו מלואות אבן, ארבעה טורים, אבן, טור, אודם, פידתה ברקת. הכל רומז לחגים של השנה. אודם, רומז, יש לנו 12 אבנים. אודם, פידתה ברקת, נופח ספיר ויהלום. יש לנו שם לשם שבו והחלמה. ראשי שועם ישפה. הנה 12 אבנים כנגד 12 השבטים. עכשיו, האבנים אודם רומז לטו באב. למה? טו באב זה יום של האהבה, יום השידוכים חזל קוראים לזה, תענית דף למד א'. החזון איש היה אומר, מה שאלה שמה קוראים אהבה, אנחנו קוראים קראת. לכן זה לא קרב זה אל זה. איפה אנחנו ואיפה הם? ככה היה מרחיק אותנו מהדעות הכוזבות שלהם שקראו לזה יום האהבה. זה יום של שידוכים. הגמרא אומרת, אמר רבן שמעון בן גמליאל, מסכת תענית בדף למד א', גם בבא בתרא, אני חושב, קוף חף ג', נכון? הגמרא אומרת, לא היו ימים טובים לקוף חף א', עמוד א'. לא היו ימים טובים, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו טו באב וכמו יום הכיפורים. בשלמה יום הכיפורים יום שנמחל עם אבונותיהם של ישראל, שנאמר אם יהיו חטאיכם קשה למלגל בינו, אם יעדים או קטעו לקצר יהיו. אבל טו באב מה היה? והגמרא מביאה כמה סיבות מה היה. אחד הסיבות, זה הסיבה. מה היה? יום של שידוכים. כשאדם מתחתן, נמחלים כל אבונותה, ואמרי לה מתפוקקים, יבמות סמך ג', מתפוקקים שנאמר, וילך עשיו אצל ישמעאל, ויקח את הגרת בת מחלת, וכי מחלת שמה? הלא בסמת שמה, ערבייה עדה, בסמת, ישמעאליה, בסמת. אז מה קרה אותם מחלת? אלא לומר לך שנמחלו עוונותיו. אחרי זה הרשיח, החזירו לו את הכל, גלגלו עליו גם עוונות ראשונים. אבל חתן, אם הוא מתחתן, נמחלים העוונות שלו. ככה מובא בביקורים, דף יהודה א' בירושלמי. בכל מקרה, עודם זה רמז לטו באב. פידתה אלול. למה אלול? פידתה זה ראשי תיבות שצריך להתחזק בהם באלול. פי זה פדיון הנפש. תת, טהרה מעוונות. ד' דברי תורה ואי השכמה לסליחות. אז פידתה אלול. ברקת יום הכיפורים. למה? כי אז מבריקים ישראל מעוונות שלהם, שזה מחפר להם על העוונות. נופח, רמז לשבועות. שקיבלנו אז את התורה שאתה צריך להוסיף נופח בתורה. על ידי החידושים שאתה תוסיף בתורה, זה מעלה גדולה לחדש בתורה. איך יודעים מתי זה חידוש אמיתי, מתי לא חידוש אמיתי? אז יש בזה כמה כללים. תפתחו את השו"ת שלי בחלק ב', יורד דעה, סימן כ"ח, שמה כתבתי את כל ההגדרות, מתי נקרא החידוש אמיתי ומתי לא החידוש אמיתי. ספיר רמז לפסח, כי ספיר אותיות סיפור. למה? שצריך לספר, להרבות. זוהר פרשת בו בדף מם כותב, כל המרבה ביציאת מצרים נספר, הרי זה משובח. הזוהר כותב שהקדוש ברוך הוא בעצמו ובכבודו יורד ושומע את הסיפורים שלנו, שאנחנו מספרים לילדים. ואם אין ילדים, שואל, צריך לשאול, מה נשתנה הלילה הזה? ישאל את אשתו. ואם אין לו אישה, שואל את עצמו. מה נשתנה הלילה הזה? לא יודע, מה אתה אומר? ככה ישאל את עצמו. יש עניין בשאלה ותשובה, והיה כי שלך בנך מחר לאמור. ואם לא, אז עושים את זה באופן מלאכותי, מה נשתנה הלילה הזה? רק הילד שואל. לא כולם שרים את זה בצוותא, מקלה. זה עמי הארץ שלא יודעים בכלל מה התקנה. תקנה הייתה שילד קטן לא יודע לדבר, שואלים אותו, מה אתה לא רואה שנטלנו עכשיו ידיים ולא בירחנו? זה דבר שטיבו לו במשקה. האום מסתכל עליך. יש ילדים תעבן, אללה אכבר, לא, אין עם מי לדבר, nobody home, מה שנקרא, nobody home. יש ילדים חריפים, פלפלים, אבא, למה עשית ככה? ויש אחד, ואכל וחי לעולם. אתה רואה אותו משוטט בעולמות, הוא לא... אז אחד כזה, אתה לא יוצא יוצא חובת יציאה, סיפור יציאת מצרים אם הוא לא שואל אותך. לכתחילה צריך שיהיה שאלה כותב הראש. כי על ידי שאלה ותשובה מתחדדת ההלכה. כל הגמרא זה שאלה ותשובה. כל הגמרא זה שקלא וטריא. והיה כי היא שלחה בנך מחר לאמור. הוא צריך לשאול אותך כדי שתקיים את המצווה דאורייתא. אם הוא לא שואל ורק אתה מספר, זה מדרבנן. אתה צריך לדאוג שהילד ישאל. לכן משנים כל מיני שינויים כדי שהילד ישאל.
והיום הוא לא שואל, למה? יצא תאבן כזה, מלא טינאג' תאבנים, כל מיני, אני יודע מה, בני 15, 16, 17, 18, הוא תאבן, חצי נחמה, עייף, הם בדרך כלל עייפים. אבל ילד קטן, מה יש לו להיות עייף? צריך להיות חריף, פלפל, לשאול, אבא, מה עשית כאן? אבא, למה לקחת? אז בגלל שהם לא שואלים, אז תקנו באופן מלאכותי את הפיוט הזה בתחילת ההגדה. מה נשתנה הלילה הזה? מי צריך לשאול את זה? הילד. ומי צריך לענות? האבא. אז כאילו יש כאן שאלה ותשובה, אבל כשאתה עושה כולם ביחד, מה נשתנה? משה, לפעמים אני לא יודע אם לבכות או לבכות, תאמין לי. בכל מקרה, אז זה נקרא ספיר. למה ספיר? ספיר רומז לך לסיפור. הזוהר כותב שמי שלובש אותה ועובר באש, לא קורה לו כלום. זוהר פנחס, רש חבב, עמוד ב' כותב, היום יש לך כל מיני מוכרי אבנים אומרים לך, זה ספיר. תשים אותה. משה, אני אביא לך אבן כזאת, תיכנס לאש, תגיד לי אם זה עובד. מה אתה אומר? לא, הנה, הזוהר אומר, זה, תחזור לנו, תגיד לנו אם זה עובד. זה ספיר. יהלום, זה פורים. למה? פורים שגם אם אתה מתחפש, תתחפש לדבר שיהלום אותך. לא תתחפש לנו לכל מיני, כמו אמרתי לכם, האדם וחווה, ראיתי איזה אחד, תתחפש לנזירה. לא רק שבחור, גם מתחפש לנזירה. אז מה אתה רוצה? נכון שאין נזירות ככה, אבל יש גבול. אתה לא יכול להתחפש לנזירה. גם אסור לגבר לשים סמלת אישה, והערכתי בזה בשאלות ותשובות שלי בחלק בית סימן תדווה. וגם יש בעיה אחרת, שמה אתה שם על עצמך את הסימן של העבודה זרה שמרחם? על זה בשביל להראות כמו נזירה. בכלל אסור להתחפש את הכומרים לנזירות, לכל ה... יש גבול גם, מה מותר? פורים פורים, אבל גם לזה יש חוקים. לשם רמז להושענא רבה, למה? כי זה רק לשם ולנו, זה חדר ייחוד, זה הושענא רבה שהקדוש ברוך הוא אמר, היה כל כך הרבה חגים עם הגויים, 70 פרים, הושענא רבה זה אני ועם ישראל, זה לשם, רמז לשם ולישראל, שבו רמז לסוכות, בסוכות הושבתי את בני ישראל, שבו, זה רמז לשבו, אך למה תשעה באב, אך למה נחרב בית המקדש, זה רמז לאך למה, למה הרמז הזה, אך למה נחרב בית המקדש, שעשה חשבון נפש, תרשיש רמז לחנוכה, למה, תרשיש ראשי תיבות ראה שנתן 8 ימים תאורה, איזה מישהו שאל את אבא שלו, תגיד לי, מה זה 8 ימים? אמר לו, היה שמן, מספיק ליום אחד, ונדליק 8 ימים. אמר לו, אני לא מבין. אמר לו, תחשוב שהטענת את הפלאפון שלך שעה, והספיק לך ל8 ימים. הוא אמר, זה באמת נס גדול. נס גדול היה פה. שוהם אותיות משה, לרמוז על זין באדר, וישפה ראש השנה, שעיקר העבודה היא בפה, יש פה, זה רמז לראש השנה. אז זה תראה כמה מעלה גדולה, אלה הימים, אלה החגים שלנו. ראו קרא, השם בשם בצלל בן אורי בן חור למטה יהודה, רבנו הארי מקשה. למה הוא זכה לעשות את הארון הקודש? בצלל בן אורי בן חור. למה הוא זכה לעשות את הארון? זה זוהר, זוהר ויקהל, דף רש יהודה לדמות ב'. איך זכה? כי הוא שמר את הברית יותר מכל עושה המלאכה. אז הוא זכה לעשות את הארון. איזה מעלה היה בו. כמו היה לי איזה אחד, שאמר לי, הרב, אתה רואה את הרב הזה, הוא כמו החלבן. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, כן, הוא כמו החלבן. אמרתי לו, מה, הוא עושה ניסים? אמר לי, לא, הוא חולב את כל העשירים. אז הוא כמו החלבן. אז יש גם כאלה. הוא היה צדיק, בצלל בן אורי, זכה, שמר את הברית שלו יותר מכולם. עכשיו, מה זה לשמור את הברית? שומר את הברית, שומר את השכינה מאחיזת החיצוניים. לכן השכינה הגביעה אותו, הרימה אותו. זה מה שהיה עם יוסף הצדיק, לא שמע אליה לשכב אצלה להיות אימה. דרשה גמרא, דף A במסכת עבודה זרה, ודף ג' עמוד ב' סוטה, לשכב אצלה העולם הזה להיות עם העולם הבא. שמר את השכינה ולא חטא, אז השכינה הרימה אותו והפך להיות מלך של כל מצרים. באה חוכמה ועמלה אותו, באה חוכמה, באה תבונה, בדעת ובכל מלאכה. אומר תיקוני הזוהר, דף י' ג' עמוד ב', בחוכמה עוד י', בתבונה עוד ה', בדעת עוד ו', בכל מלאכה ה' אחרונה נשלם לו י' ק' ו' ק' על המצח שלו, וזכה בנייה חכם כמעיין המתגבר. כמעיין המתגבר, אף אחד לא הדריך אותו, הוא קיבל איזה סטאז' הלך לטכניון לדעת איך בונים, איך מסרטטים, איך עושים כלים של בית המקדש כדי ששכינה תשרה, הכל היה ברוח הקודש מעצמו. איך השם שם עליו שם הוויה בזכות המעשים הטובים שלו,
הכל לבד כבר הוא הבין. היה אומר להם, לא, עושים כך, עושים כך, לא כך, כך, כך. מי אמר לך? מאיפה אתה? איך משה רבנו, את בעצמו אתה מעלה, וכי בצל אל היית? לכן קראו אותו בצל אל. בצל אל היית? מה, הקדוש ברוך הוא לימד אותך? אלא מה? שתי כליותיו מלמדים אותו תבונה. בזכות שהיה שומר את הברית שלו. יותר מהכל, זה המעלה שלו. זה היה המעלה של בצלאל. את אומר דבורה. אז משה רוצה לעשות זיכוי הרבים, רבותיי, יש לו פה כמה ספרונים של תומר דבורה, כתב את זה רבנו משה קורדוברו. עכשיו, תומר דבורה, הרב משה קורדוברו, לא כתב ספר תומר דבורה. הוא כתב ספר, מה אתה מביא לנו? בשם השלה שהתנוצץ ברוח הקודש? אל תאמין לכל מה שמשה אומר. אז, בכל מקרה, הרמה כתב ספר, קוראים לו אלימה. ובאליהם 12 עוינות מים ו-70 תמרים. אז מה הוא עשה? לקח ספר, קרא לו אלימה, 12 פרקים, כל פרק הוא קורא לו מעיין, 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 12 עוינות מים, 70 פרקים, זה התתי פרקים. התמר האחרון, שזה אומר מעיין 12, מעיין י' ב', תמר 70, זה הספר הזה, תומר דבורה. מישהו נהנה מאוד מהתמר האחרון של הרמק, אז הוא לקח כתף מהתמר האחרון, ועשה את זה בתור חטיבה בפני עצמה, סינסן אחד מתוך כל הספר הזה. אז הספר תומר דבורה לא כתב הרמק את זה בתור ספר בפני עצמו, אלא רק תמר אחד מתוך ה-70 תמרים של הרמק בספר תומר, בספר אלימה. אז מי שירצה את הספר הזה פה בחינם, טוב מאוד ללמוד ממנו. אני אקרא, אני אקרא, איזה נודניק, מה? הבעל השאלה הקדוש כותב בהסכמתו לספר תומר דבורה, מעיד שכל מי שרגיל בספר הזה ואומר אותו בכל שבוע או בכל חודש, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. ככה בכזה קלות? נכנסו לגן עדן חופשי. הוא מקובל מהגאון הקדוש הדברי חיים מצונס, דה לומד בספר הזה אינו נפגע מהמחלה הידועה. אז הנה יש כאן גם סגולה מהדברי חיים, אלה היו אנשים עצומים ונוראים, אז יש כאן הסכמה, אפשר לקחת את הספר הזה, זה ספר קל מאוד, הוא מלמד אותנו איך ללכת במידות של הבורא ברוך הוא, מהו רחום, תהיה רחום, מהו חנון, תהיה חנון, קלמ"ג עמוד ב' מסכת שבת, ולכן יש כאן מעלה גדולה ללמוד את הספר הזה, אז מי שרוצה בחוץ יקבע לעצמו איתים, ישים באוטו, מחכה בתור של הרופא, מחכה לאוטובוס, יקרא מהספר הזה, והקדוש ברוך הוא יגזור עלינו ועליכם גזרות טובות, ישורות ונחמות. ספרים שלנו ו-USB חדשים נמצאים אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה מצוות שנימר עליוני חפץ עם הצדקו יגדיל תורה ויעדיר. אז אנחנו נדבר על זה.